זאת, אני מקווה שעובר עליכם יום נעים. אני עושה לכם היום אחד מהסרטונים שאני הכי אוהבת לעשות. מי שמכירה אותי בטח כבר אולי נמאס לה, אבל אני הולכת לעשות היום first impression, ואני הולכת לעשות אותו על foundation, ואני מסריטה אותו ביום שישי, ואולי הוא גם יעלה ביום שישי, אז אני יכולה לשבת שאפשר לקרוא לזה F-I-F? F-I-F, כן. אז היום אני הולכת לעשות רושם ראשוני על מייקאפ שאפשר להשיג אותו בסופר פארם, והוא ישראלי, והוא נתון אכזריות כמובן. אני אנסה לברר לגבי סטטוס הטבעוניות שלו. מדובר בפאונדיישן של סופטאץ' שנקרא סטי פאונדיישן, וזה אמור להיות זה שהוא נמשך, זה שהוא מחזיק הרבה זמן. זה בגוון קליר בייג', ואני מקווה שהוא יהיה... האור שלי עובר כרגע תפוחות צבע מאוד מאוד מוזרות. אני חושבת שכל סרטון שאני מדברת על המייקאפ שלי אני אומרת את זה, אבל עכשיו זה ממש נכון. זאת אומרת, כמעט כל מייקאפ שאני שמה או בהיר מדי או קצת צהוב מדי. אז אני מוצאת את עצמי במצב קצת מסובך וסבוך. בכל מקרה, כן, אז זה clear beige, בדרך כלל אני נוטה להיות, אני ניטרלית עם תת גוון אפור, לפעמים קצת צהוב, לפעמים קצת... הגוונים שלי is all over the place. המחיר המלא שלו, או לפחות המחיר שאני מודה קניתי את זה לפני הרבה זמן, אז אני מושג כאמור כרגע בסופר פארם, המחיר שמופיע עליו הוא 195, אין מצב שקניתי אותו ב-195, לדעתי אפשר לקנות אותו גם ב-80-70 שקל. זה המחירים של מייקאפים בארץ, הוא מגיע ככה בבקבוק זכוכית רזה, יחסה שחור, פומפה. לי יש הרבה פגמים באור כרגע, אז נראה לי שיהיה לנו אינדיקציה די מוצלחת לגבי רמת הכיסוי שלו. אז בואו נתחיל. טוב, יש לי הבאתי שני דברים כדי שאני אוכל להתנסות. הבאתי א', מברשת סיגמה, זאתי F80, ויש לי ספוגית מלוכחת. אז אוקיי, בואו נראה. דבר ראשון שאני, אין סיבודיות שאני אעשה זה, אריח את זה. כמות מאוד יפה בשביל, בשביל שפריץ, נראה שהוא, זאת אומרת הוא לא נוזל מיד, אבל יש לו, הוא לא מוצק מדי. יש לו ריח של מייקאפ, יש לו ריח של המייקאפ מנקה רחובות. לא באמת, כאילו. וגם ככה סוללה שלי נמוכה, אז מה יהיה? אוקיי, מבחינת הריח יש לו ריח בדיוק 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 כמו המייקאפ פיקס, יש משהו שנקרא סטודיו פיקס של מאק, בדיוק אותו, בדיוק אותו ריח. אני אתחיל... כנראה שיש איזה רכיב שהוא זהה בשני המייקאפים. אוקיי, הרושם הראשוני ראשוני שלי הוא שרמת הכיסוי שלו, אפליקיישן שלו, המריחה שלו היא ממש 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 דקיקה. מבחינת הגוון, כן, אני חושבת שזה הגוון שלי. ספציפית את קליר בייג' הוא באופן, כן יש לו תת גוון צהבהב, אבל הוא לא צהוב, זאת אומרת לפעמים הגוון הכי בהיר בצהובים, אתם יודעים בבהירים יש ורוד וצהוב, אבל בדרך כלל יש, הגוון 0-1 נוטה בדרך כלל להיות, בארץ לפחות, נוטה להיות תת גוון ורוד, ואז 0-2 או השני בסדרה נותן להיות צהבהב. ולפעמים הצהוב הראשון, הגוון הכי צהוב בכל סדרה נוטה להיות מאוד צהוב. אז לא הייתי אומרת שזה הכי צהוב. וכתוב פה 45, אז אני חושבת שיש לא מעט מבחר מהבחינה הזאת. צריך... זה כבר הלחיצה השישית שלי על המשאבה. אני לא יודעת אם זה בגלל שהאור שלי על מאחורה של הפנים שותה את זה. אני רוצה לראות... האמת, נראה לי שזה, הוא כל כך עדין מבחינת המריחה שלו שהייתי ממליצה לשים אותו באמת עם המברשת F80.
כן, אני ממליצה על מברשת. אוקיי, מבחינת הקיבוע שלו הוא חצי מתקבע ממה שאני רואה. יש מצב שהוא יתקבע עד הסוף, יש מצב שיש בו פודרה. אני נראית כמו רוח רפאים ברגע שאני עם מייקאפ על כל הפנים. טוב, אני אגיד ככה. קודם כל, יש לי פיתוי נורא נורא גדול למרוח עוד ועוד ועוד על הפנים. זה לא מוסיף לרמת הכיסוי. הייתי אומרת שמבחינת האחידות ורמת הכיסוי שלו הוא מאוד מוצלח. הוא מכסה לא רע את הפגמים, אבל אם יש לכם פגמים מאוד גדולים באור שאתם צריכים קונסילר בשבילם, אז אתם תצטרכו קונסילר, לא, לא עם רמת כיסוי גבוהה מדי דווקא, אבל הוא בהחלט עושה את העבודה, הוא כמעט ולא מורגש על האור. זאת אומרת, ביחס לרמת הכיסוי שלו, הייתי אומרת שהוא ממש הכי טוב, as best as you can get, שזה מפתיע אותי, האמת ש... אוקיי, אני אגיד, במובן הזה די ציפיתי שהוא יהיה תחליף יש את הקלר סטר המפורסם של רבלון, שהם כמובן מנסים על בעלי חיים, ואז היה את ה-1, 2, 3 של בורז'ואה, שהיה אחד לאחד מבחינתי אותו דבר, וזה היה התחליף שלי. ואז כשבורז'ואה, כשהם עוד היו אפורים, כבר ניסיתי למצוא תחליפים, אבל כשהם עברו להיות לגמרי ברשימה השחורה שמנסים על בעלי חיים, ניסיתי למצוא לזה תחליף. ואולי בגלל שזה קצת מזכיר לי איזה מבחינת האריזה, קיוויתי שזה אולי יהיה זה, אבל הוא לא. זאת אומרת, הרבלון קלר סטר ו-1, 2, 3 של בורז'ואה יושבים קצת יותר עבה על האור. זה בהחלט מסוג המייקאפים שהם דקיקים, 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 והוא נותן רמת כיסוי מאוד גבוהה. והרבלון, וגם הרבלון הוא לא כזה כבד מבחינת הכיסוי שלו, אבל לא מבחינת הכיסוי, אלא מבחינת הדקיקות שלו על האור. צריך למצוא לזה מילה. בכלל, אני חושבת שבכלל בצלמה בכלל רואים את זה. האמת הוא שאני מאוד מאוד מצפה לראות מה יהיה בהמשך היום, כי בינתיים אני מאוד מרוצה. אני אסיים להתאפר ויעשה את ה-10 דקות after ונראה איך זה יושב. טוב, חזרתי 10 דקות, וואו, מרגיש לי כאילו האיפור שלי נורא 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 כבד היום. אני לא יודעת אם אני נורא אהבת את האודם הזה, אני לא יודעת אם אני אוהבת אותו בשילוב עם המראה עיניים הזה, למרות שהירוק והאדום, אני אוהבת את השילוב הזה בדרך כלל, אבל פה זה נראה לי כאילו זה too much. וגם זה נראה במצלמה שאין לי סומק ואין לי ברונזר, אז יש לי, תאמינו לי. בכל מקרה, המסקנות שלי לאחר 10 דקות ששמתי את זה. למייקאפ הזה יש תכונה, לא הייתי אומרת שהוא בעייתי לאור יבש, אבל הייתי אומרת שיש לו טיפה נטייה ליובש. אז מי שאוהבת מראה שהוא יותר מלוכח, אז תיקח את זה בחשבון. יש את הספריים האלה שאפשר לרסס על מייקאפ אחרי ששמת את המייקאפ, שעוזרים לרענן את המייקאפ, את האיפור לאורך היום. הייתי אומרת שזה בהחלט מייקאפ ששווה להשתמש בו, וזה דווקא המקרה שהייתי ממליצה להשתמש על המרינון האלה, שלא הורסים את המייקאפ אבל נותנים תחושה של רעננות למי שזה מאוד מפריע לה. מה שיהיה מאוד מעניין זה במיוחד בקיץ אם הוא יעמוד במבחן הזהה, מה שנקרא. כן, אני מאוד מרוצה מהגימור שלו. אמרתי בהתחלה זה היה מאוד מאוד מטעה, כי אולי מרחתי קצת יותר מדי. אין לו יכולת בני, כלומר קשה מאוד לבנות אותו יותר מדי, מה שמורחים טיפה בהתחלה זה פחות או יותר הכיסוי שלו. הכיסוי שלו הוא משהו כמו 85-90% עד 100, תלוי איך מסתכלים על זה. הייתי אומרת שמאוד מעניין אותי לראות איך, כן, הייתי אומרת. יהיה מאוד מעניין כמובן לראות איך זה מחזיק לאורך היום, השעה כרגע עוד מעט 1. אז אני אנסה לבדוק אותו לאורך היום ואני אחזור אליכם יותר מאוחר לאורך היום. היי פאשיניסטות, אז חזרתי, כן החלפתי חולצה. אז עכשיו השעה 6, זאת אומרת שאני עם המייקאפ כבר 5 שעות. קצת נמרח לי, זה לא קשור, אבל קצת נמרח לי, האיילנר למטה, אז תצטרכו לצלוח לי, כן, אין מה לעשות. בנוגע למייקאפ, אני חייבת להגיד שהוא החזיק מעמד די יפה. יש לו רמה דהייה מסוימת, מה שכן שמתי לב, וזה משהו שאולי כן הייתי שוקלת לעשות, זה לשים איזשהו פריימר ש... קודם כל, כל פריימר מתחת לזה, כי יש לו טיפה נטייה לייבש, וזה משהו ששמתי לב עליו די מהר, נגיד בערך שעה אחרי שכבר שמתי את המייקאפ. מישהו סובלת מיובש שתיקח את זה בחשבון, זה משהו שדווקא ב...
בורז'ואה 1-2-3 ובקלרס טייל לא ראיתי בזמנו לפני עידן ועידנים, אבל אני לא זוכרת שהייתה לי בעיה. אני כאן חייבת להגיד לכם שהוא נותן לפנים אפקט של קנבס, זאת אומרת כל הצללות והסומק, ואני יודעת שזה נראה כאילו עלייה הרבה, כן ישבו עליו מאוד טוב, אבל הייתי אומרת שיש מקום לחדש. אני לא יודעת אם זה בגלל שהם דהו לי, בגלל המייקאפ, שזה מוזר, כי אני בהחלט חושבת שהוא בהתחלה האפליקיישן, המריחה, ההנחה הראשונית של הסומק בברונזר הייתה ממש מוצלחת, ועכשיו אני מרגישה שזה קצת דהה. זה טיפה מייבש, אבל אני אוהבת איך שהוא יושב על האור, אני אוהבת איך שהוא יחזיק, הוא דהה ממש מעט, ממש, כלומר אפשר לשים לב שעברו 5 שעות, אבל לא יותר מדי, זאת אומרת שאם הייתי שמה אותו לאירוע בהחלט הייתי יוצאת איתו. אני מנסה לראות אם יש לו SPF, אני לא רואה. בואו נראה, הוא אומר שיש בו ויטמין A, זה מייקאפ חדשני וייחודי, נטול שומן, מיועד לאור רגיל עד שמנוני. אוקיי, זה לא מיועד לאור יבש, אתם רואות. בטכנולוגיה מתקדמת של מיצוי יצאת הדלון משהו. יס! אז כן, אני בגדול ממליצה לזה למי שאין לה אור פנים יבש, או מי שיש לה פאצ'ים יבשים, זה יכול להיות טיפה בעייתי. אני אנסה אותו בהמשך עם פריימר. הייתי אומרת שבמחיר של 180 שקל אין לך מה לקנות אותו, אני כן רוצה לציין את זה, למרות שזה היה המחיר שרשום עליו. הוא נותן לו חזריות. בסך הכל, אני די מרוצה, ראיתי שקליר בייג' זה הגוון השני הכי בהיר, בדקתי באתר אחר כך. מבחינת ריח הוא מאוד מזכיר את המאק סטודיו פיקס, אם אני לא מתבלבלת, היה לי את זה לפני הרבה זמן ופשוט זה בדיוק אותו ריח ברמות שאי אפשר לתאר. ויש מצב שצריך לחדש טיפ טיפה את הסומק ואת הברונזר איתו, אז קחו את זה בחשבון. במובן הזה הוא מאוד מזכיר כאמור את ה-1-2-3 בורז'ואה ואת הקלרסטק, כי גיליתי שהם יושבים ממש טוב, דווקא כשהאור שלי מאוד מאוד שומני, סוג של הם מסתדרים ממש טוב עם השומן באור. אז מהבחינה הזאת הוא כן מאוד מזכיר את זה. מבחינת המרקם שלו הייתי אומרת שהוא טיפה אפילו יותר יבש מהם, איזה חצי דרגה יותר יבש מהמקאפים האלה. כאמור אני מדברת כל הזמן על שני המקאפים האחרים האלה, כי אני לא יודעת למה, אבל זה המקאפ שאני מחפשת להחליף, וקיוויתי שזה מאוד מזכיר לי את זה, ולכן אני מדברת על זה. הוא לא מזכיר בכלל את הסטודיו פיקס שהזכרתי בהקשר של הריח, כי הסטודיו פיקס הוא מאוד מאוד קרמי, אני זוכרת אותו מאוד מאוד, כן, רטוב, לא יבש. עוד דבר אחד שאני רוצה לציין לגבי הפאונדיישן הזה, הוא מצטלם ממש טוב. זאת אומרת, מי שמחפשת משהו לצילומים נגיד, אז הוא בהחלט יעבור מסך, הוא יעבור גם יעבור גם וידאו ממש מוצלח, הוא יעבור מסך והוא יעבור סטילס וגם וידאו בקיצור. במציאות, ואולי זה בגלל שאני יושבת מול הרב, אבל אני ממש מסתכלת, אני רואה, יש נקודות כאלה שהן יבשות על הפנים, אז תמיד אני מסתכלת על זה מקרוב וככה אני בוחנת. כשמתרחקים קצת מהמראה, אז לא כל כך רואים אותם. כאמור, זה אחד מהדברים של מייקאפים שיותר מוצלחים דווקא למי שלא סובלת מיובש. ובאמת, אחרי שקראתי את מאחורה של הבקבוק, אני גם רואה את זה שזה כשגיליתי משהו שמלכתחילה אמרו לי, פשוט לא טרחתי לבדוק. בדרך כלל אני קוראת את המאחור שלה, או את התיאור על המייקאפ. אז כן, זה לא לאור יבש. כן, הייתי אומרת שזה די מוצלח. יכול להיות שאגב, הפתרון לזה יכול להיות דווקא לשים בונזר וסומק קרמים. אז אני אנסה את זה פעם אחת ונראה איך זה ילך. ואם יהיו לי עדכונים, אז אני אעדכן אתכם באיזשהו מועדפי החודש או משהו כזה, אז תוכלו לעקוב אחרי זה שמה. כן. זהו, אם אהבתם את הסקירה הזאת, אז אני אשמח אם תתנו לי לייק. אם ניסיתם את הפאונדיישן הזה ויש לכם דעה עליו, אז ספרו לי מה אתן חושבות. אני אנסה אותו עוד כמה פעמים בהחלט. עד שהסרטון הזה יעלה בטוח, יצא לי לעלות לבדוק אותו עוד כמה פעמים. כמו תמיד, כל הקשורים רלוונטיים יהיו למטה בתיבת התיאור שלי, הפינטרסט, אינסטגרם, דף הטוויטר, הבלוג שלי והפייסבוק שלי, תיכנסו, תבדקו, תירשמו ותראו מה אתם אוהבות. אם יש לזה מייקאפ ספציפי שהייתם רוצות לשמוע עליו חוות דעת, אז תגידו לי, כי כאמור זה השטיק שלי, סקירות פונדיישנים. וכן, אז זהו בנות, שיהיה לכם יום מקסים, אוהבת אתכם תמיד, ביי. עוד מה זה, נורא מוצלח, מאוד מפתיע, ולא עשיתי מייקאפים. כן.
מאושרת. וזה כי זה מייקאפ, זה אודם נוזלי, כן.